עד מתי ההפסקה? 7:35. עוד דקה. עד 9, לא? קרן מדויקת. וואו וואו וואו, שמעתם מה הוא אמר? הולך לצלוב אותי. רגע, רק דקה, אני בחרדות. מה זה הכל חשוב? הכל בסדר, עד ינואר נלמד הכל מהכל. יהיה לי זמן לתקן. כן, מתי, לכולנו יש. כן, עד מתי הקורס? מתי 14 מסתיים? לינואר. גם את הכל הדוח בסדר. שלי הוא צלב, אבל הכל בסדר. עד ינואר. בדיוק. טוב, הנה. יאללה. קרן, אל בואו. תדאגי, אנחנו כולנו צריכים הערות, לא רק את. טוב, חברים, חזרנו, אוקיי? בואו נעבור, כמו שעברנו מקודם, על החוות דעת, דוגמה כזו או אחרת, זה לא משנה, נעבור על הדוח של קרן. אם למישהו יש שאלות, רשאי לשאול תוך כדי תנועה. נעבור בעצם, אנחנו הולכים לעשות לעבור פה על שלוש דברים. אחד, זה על הדוח עצמו והמבנה הטכני שלו. אחר כך נעבור על הערכת הנזקים שבו, ובסוף נשאל שאלות כלליות שקשורות לחוות הדעת, אוקיי? אז זה יהיה מורכב מהשלב הראשון שאנחנו בעצם סליחה, מתחילים אותו כרגע, זה לעבור על הדוח שמאות בהתאם לכל ההנחיות שדיברנו עליהן. אני יכולה רק להקדים רגע? בוודאי. אחד, לא עשיתי מבוא, לא ידעתי שצריך מבוא, אני אכין את המבוא, כי זה היה לפני שקיבלנו את לא, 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 ההוראות. תתחילי עכשיו מבוא בעל פה. תכף, הלאה. אוקיי, הדבר השני, לא לקחתי כאן את מחירי דקל, כי עדיין לא היה לנו אז את האפשרות להיכנס לדקל, אז לקחתי מחירים מהאינטרנט, מאתר שעובדים איתו עוד, וזהו, רק פה להקטין את התאריך וזה, אני כבר רואה את זה, אבל הכל בסדר. כן, השאר, קודם זה, אני חייבת אלה, לפרגן, הכותרת והשאלה זה מאוד יפה. נו, העתקתי מהעתקה. לא עשיתי טוב, דרך הצ'אט קרן, לפני GPT, שאנחנו כן. מתקדמים קדימה, קרן, לפני שאנחנו מתקדמים קדימה, בואו נעבוד על מה אנחנו הולכים לראות, איזה דוח שמאות. של המבוא, מה שנקרא. דוח שמאות של נזקי פעולות איבה, זה בטוח יש רסיסים, את זה, תמשיך. תרים עוד קצת שנראה, לא רואים את אני הכל. לא מרים בכוונה, שושנה, אם הייתי רוצה הייתי אה, מרים. נפילת רסיסים בבני ברק, זה למס רכוש, דירה שעדיין לא אוכלסה, פגיעה בתריסים, חלונות, וזהו. אוקיי? זאת אומרת שאם הדירה לא אוכלסה, אז הדירה היא בבעלות הקבלן. היא לא בבעלות, כן, כן, בבעלות הקבלן. עדיין בבעלות כאילו לא הקבלן. נמסרה לדיירים. אין בעיה, זאת אומרת שהדירה היא בבעלות הקבלן, דהיינו אנחנו מתייחסים לנזק הזה, אם אני מבין נכון, אנחנו תכף נעבור את הכל, אני מבין נכון, יש לנו פה קבלן שבונה בניין, לא משנה מה מצב הבניין הבניין כבר כרגע, מיועד למסירה, חלק מה... הבניין מיועד למסירה, עדיין כן. לא נמסר, זאת אומרת שהוא עדיין נחשב בבנייה. עד אוקיי. שהוא לא נמסר, עד שאין לו טופס 4 והוא עובר בטאבו, הוא נחשב בבנייה, הוא בתהליך, אוקיי? כי חלק מהבנייה היא האישורים וטופס 4 והאכלוס, זה הסוף. זאת אומרת שאם אוקיי. אנחנו מדברים כרגע, אנחנו מדברים נזק לעסקי, נכון? בעל הבית לא, הוא אני עסק, עשיתי בניין מגורים. לא, אין בעיה, אבל הוא האמת, בבעלות, אין בעיה, קרן, אבל לא, הם של הדיירים, הם קיבלו את הבית, הם פשוט עדיין לא נכנסו אז לגור בו. מההתחלה. אז מההתחלה, אז זה מההתחלה. שייך למשפחה שעדיין יש לא דירת נכנסה. מגורים בבני ברק, נכון, שניזוקה מנזקי רסיסים רסיסים. וחתריסים וחלונות. כן, נקודה. זה האירוע, זה המבוא. נכון. אין פה קבלן וכן לא, ואז לא, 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 בטופס לא, 4. אין קבלן, אין קבלן. מההתחלה, שוב, דברי. מה מבוא, אוקיי. מה הסיפור? רשות המיסים מינתה אותי כשמאית להגיע לבדוק נזקי נפילה של רסיסים
עכשיו במלחמה, בבית פרטי, בבית פרטי, בבניין מגורים. סבבה, זהו, האנשים תעצרי, עדיין, האנשים תעצרי, עדיין, לא מעניין יותר, לא מעניין, תעצרי פה. אוקיי, כי כל שאר האינפורמציה שאת רוצה להגיד, כן אוכלס, לא אוכלס, יכניסו שאלות. רגע, אז יש טופס 4, אין טופס 4. רגע, אז הבית בבעלות הקבלן או לא? אז יש מע"מ, אין מע"מ, יש פחת, אין פחת. אל תכניסי את עצמך. תחשימי תעצרי בכל הדברים שהם בדוקים וברורים. אוקיי, זה אני מדבר למבוא, פה על דירה אוקיי, פרטית, כן, שניזוקה עקב נזקי פעולות איבה, המוניתי מטעם מס רכוש לגשת לבדוק את הנזקים האלה. המהות הנזקים פריסים וחלונות, זה מה שאת אומרת, זה המבוא שלך. אוקיי, אוקיי, אני צודק? כן, כן, לגמרי. סבבה, אז זה המבוא שלך בעצם. חבר'ה, הבנתם? אנחנו כרגע הולכים לראות דוח שמאות שמונינו מטעם מס רכוש לבדוק נזק למבנה עקב נזקי פעולות איבה בבית פרטי בבני ברק. זהו, זה הסיפור. אוקיי? בואו אני נמשיך. רשמתי את זה בתור נסיבות המקרה. זה אותו דבר, זה בסדר גמור. גם אוקיי. אני רשמתי אבל את זה, אבל לא במבוא. בסדר, אז אנחנו, בשביל זה אנחנו פה. הלאה. מעולה. חבר'ה, לוגו מצוין, לוגו נהדר. כולל בתוכו את השם, אוקיי? כל השירותי שמאות שקרן יודעת לתת לנו, אוקיי? תודה. וטלפון, מייל, יש את כל צורות ההתקשרות, ואת מה היא יודעת לעשות קרן בנושא. הלאה. תאריך עברי לועזי, סבבה, קצת יותר גדול, קצת יותר קטן, עוד פעם, זה דקויות של מה נקרא סמנטיקה של מסמכים, אבל אלה הנתונים שצריכים להיות. מספר הדוח שלנו מצוין, מספר התביעה של מס רכוש, אמרנו במס רכוש, בכותרת העליונה צריך להיות מספר תביעה, כי הוא מספר המזהה בתיק. הלאה. לכבוד, אמרנו, רשות המיסים, נכון? מי שהפנה אותנו לנזק הזה, כמו שאמרה קרן, ואמרה את זה נכון ויפה, שכשאנחנו הולכים לבדוק נזק עבור רשות המיסים, אנחנו בעצם אמורים לקבל הפניה מטעמם, אוקיי? ולתאם את הביקור. צריך לכתוב גם את הרחוב? חייבים לכתוב את הרחוב, את לא המיקום חייבים שלו? שום דבר. אוקיי. אני סתם נכנסתי לאינטרנט, חיפשתי, הגדלתי. מעולה. עכשיו, עוד דבר אחד, אוקיי? מה שקרן אמרה במבוא, שמדובר פה על נזק של תריסים בחלונות בעצם, זה מה שקרן סיפרה לנו, ובואו נתקדם. כותרת, חוות דעת, נפלא. בעל הנכס, תעודת זהות, רחוב, טלפון, תאריך בדיקה, סוג הבדיקה וסוג הנכס. כולם מבינים מה אנחנו הולכים לראות? מעולה. הלאה. ההצהרה המשפטית, בסדר גמור, עמוד שני, נסיבות המקרה. לבקשתכם מתאריך יצאנו לבית המבוטח, יצאתי לבית המבוטח על מנת לבחון ולעמוד נזקי פעולות איבה במקום. אודות נסיבות המקרה נמסר לנו המזמין כי עקב נפילת טיל בסביבת מגוריו ניזוקו לו התריסים בחלון חדר השינה ובחלון הסלון מההדף. אוקיי. הניסוח לא 100 מבחינת נושא נשוא, אבל בסדר. אני מבין מה קורה פה, כולם מבינים מה קורה פה. סבבה לגמרי, ואנחנו מבינים שהנזק הוא לתריסים וחלונות. החצרים. הבית נמצא בכתובת הנידונה, הדירה נמצאת בבניין חדש, בן שנה, בניין של 8 קומות, בין 8 קומות, 4 דירות בכל קומה. הדירה נושאו תביעה זו, לא של תביעה זו, נמצאת בקומה הראשונה. הבניין בנוי בלוקים ובטון, גודלה של הדירה הינו כ-100 מטר מרובע, מחולקת ל4 חדרים. בעלי הדירה הינם זוג שטרם נכנס להתגורר בדירה, הדירה הייתה נטולת חפצים מעבר לתריסים, חלונות, מטבח, אסלות ודלתות.
אסלות, דלתות, ארונות זה מבנה. זאת אומרת, הדירה ריקה, אז אין לה תכולה, בסדר? ובעלי הדירה, בכניסה לדירה, דלת רב בריח. אם אני מבין נכון, גרים בדירה הזו זוג. אמורים לגור, עדיין לא גרים, כן. לא משנה, הדירה... בעלי הדירה הם זוג. זוג, סבבה לגמרי. הלאה. תיאור הנזקים. מבדיקתי נוכחתי לראות כי עקב נזקי הדף נהרס כליל תריס גלילה חשמלי מאלומיניום, כולל המנוע החשמלי בחדר השינה המרכזי, רוחב התריס ככה וככה, יש להחליט בשלימות, כולל רשת שהתעקמה ולא ניתן לתיקון. בנוסף, נהרס כליל התריס והמנוע בחלל הסלון, רוחב 3 מטר, גובה 2.5, התריסים התעקמו לגמרי, לא ניתן להרים תריס החלון בחדר השינה ולא ניתן להוריד את התריס. מצב צילומי וידאו וסטילס המתארים את ההרס. שתי התריסים הינם מדגם כליל אור בצבע לבן, לרשו, ככה הוא קוראים אותו. תריס גלילה אלומיניום סטנדרטי, לא הייתה קיימת רשת בסלון. מה זה תריס גלילה אלומיניום סטנדרטי? אמרת שזה תריס כליל אור, הוא לא סטנדרטי, הוא כליל אור. לא יודעת, זה עוד פעם, אמרתי לך, נכנסתי לאתר וככה זה נקרא שמה. מה? אלומיניום סטנדרטי? התריס הזה, כן. אז אם הוא תריס אלומיניום סטנדרטי, אז הוא תריס אלומיניום. אם הוא תריס אלומיניום כליל אור, אז הוא תריס אלומיניום כליל אור. זה התריס שיש לו חורים. שאת פותחת אותו חצי, הוא משמש לך כמקום... כן, אני יודעת מה זה תריס אור. יופי, אז אם הסטנדרטי הוא סטנדרטי, הוא תריס, שלב. בסדר? זה פשוט, זה משפט והיפוכו. אוקיי? נסעתי ברכב טויוטה מסוג מזדה. לא, השאלה, הכוונה אלומיניום, שזה לא אלומיניום מיוחד, אלומיניום סטנדרטי, שהוא לא, אתה מבין, כאילו, זה לא משנה אם זה תריס אור או לא, הוא מאלומיניום, אבל לא איזשהו, לא עבה או גודל נדיר, הוא סטנדרטי. התריס עצמו הוא אלומיניום. אז אני מבין למה התכוונת. הדגם הוא כליל אור, אבל הגלילה היא מאלומיניום, אז לא יודעת, חשבתי שזה חשוב. זה לא נכון, זה לא, את צריכה, אם את נכנסת לדגם התריס, אוקיי, קודם כל אני לא אוהב את המושג סטנדרטי, הוא מושג נורא ארטילאי, אוקיי, ומה זה סטנדרטי? סטנדרטי שלך זה לא הסטנדרטי שלי. אוקיי, ואין מושג כזה סטנדרט בבנייה, כי אם יש לך תריס, אז יש לך תריס PVC, תריס אלומיניום, תריס אלומיניום משוך, תריס אלומיניום מוקצף, תריס אלומיניום אור. תריס אלומיניום אור, אוקיי, הוא היקר ביותר, הוא בטח לא סטנדרטי. טוב, אבל אני אוריד את זה. לא, אני מדבר דיבורים. ככה אני אדע. עוד הערה אחת שאני כן הייתי נותן פה, עוד פעם, זה לא נכון, זו הערה, את המידות אני ארשום בטבלה. אני רשמתי גם בטבלה. נבדוק חלון חדר השינה, כולל תריס גלילה אלומיניום אור, פסיק, חלון סלון, ויטרינה, זה ויטרינה, 3x2.5 זה ויטרינה, זה כבר משהו שמתחיל מהרצפה, אוקיי? אז יש הבדל בין חלון לויטרינה, הוויטרינה זה משהו שמתחיל מהרצפה, הוא יציאה למרפסת, יציאה לגינה, זה ויטרינה, אוקיי? כשאנחנו מדברים על זה, אז בעצם להוריד בתיאור... את לא חייבת, קרן, את לא חייבת להוריד. אני אומר את דעתי, אין לי צורך פה למידות האלה, אף אחד לא יזכור את זה, אוקיי? הרי אני מקווה שבהערכה רשמת מידות, שם זה רלוונטי, לכסף. אני פה רוצה להבין מה תיאור הנזק. הנזק הוא תריסים חלונות, אוקיי? מבדיקתנו נוכחנו לראות כי עקב נזקי הדף, ניזוקו תריסים בדירת המגורים, לרבות תריס גלילה בחדר שינה וויטרינת סלון. מספיק לי, זהו, זה התיאור. אני כרגע מתאר תיאור הכי כללי בעולם, אוקיי? שמסביר לי שאני יודע מה, אני הולך לקרוא עכשיו דוח על נזק לתריס בחדר שינה עם רשת,
יתושים וויטרינת סלון. זה מה אני כרגע הולך לראות. בסדר? טוב. הלאה. הערכת הנזק, חברים. תריס כליל סטנדרטי לחדר שוואי סטנדרטי, או שאת משתמשת בשם פרופיל, או תרשמי תריס כליל אור, או תריס אלומיניום משוך, או תריס PVC. סטנדרטי זה לא לבעלי מקצוע. אוקיי? זה באיזה. חדר שינה, 1.20 על 1.40, כולל מנוע והתקנה. אוקיי? זאת אומרת שזה העלות של התריס החדש, הוא 3,200 שקל. אנחנו צריכים לפרק את התריס הישן, או שאיך זה עובד? יש אחר כך? יש את זה למטה. אני הייתי מתחיל בפירוק, לפי סדר העבודה. אני קודם מפרק ואז מתקין. אני קודם מפרק ואז מרכיב. או לא מרכיב ואז מפרק, בסדר? ובדוח השני שאני עובדת עליו, אז עשיתי את זה ככה. את זה תגידי במשפט. אתקן את זה. תריס כליל מידה 3,000, שימי לב, למעלה רשמת איפשהו כליל אור. עכשיו פה הוא כבר לא כליל אור, הוא כליל, כאילו בוא, אחידות שנדע על מה מדובר. אם אני עכשיו צריך לקרוא את הדוח הזה, אני שולח לך מייל חזרה, על איזה תריס מדובר, כליל רגיל, אלומיניום או כליל אור, כי רשמת פעם ככה, סבבה? אחידות, תלכי על סוג תריס, כשאת בראש שלך יודעת איזה תריס מדובר. 13,000 שקל, המחיר הזה כולל התקנה והובלה, 13,000 שקל, 3 כפול 2 זה 6, יש לנו פה 7.5 מטר מרובע על 1,600, איפה המחשבון שלי פה, רגע. פה מונוע גם. שנייה, 1,600 כפול, כמה אמרנו? מטר מרובע? 7.5. אני בתחשוב שלי הגעתי ל-12,000, 13,000, סבבה לגמרי, אחלה תמחור. פירוק חלון בחדר השינה, זה העבודה, פירוק חלון בסלון ופינויו, אוקיי, סבבה. התקנת רשת יתושים, לא רשת יתושים בחלון חדר השינה, כי כשאומרים רשת, יש גם רשת יונים, חבר'ה, יש כאלה רשתות ששמים בבניינים, כדי שלא ייכנסו יונים לכל איך זה נקרא, הנישות האלה ששמים את המזגנים וכל זה, אז שמים רשת יונים. כשאנחנו כותבים רשת, התקנת רשת יתושים. עוד דבר שהייתי מציין פה, האם זה כולל המסגרת או רק הרשת? אוקיי? כאילו שאני אדע. 400 שקל, אני מעריך שזה רק הרשת. כן, גם אותי סודרו פעם ככה. אבל השאלה אם את כאילו התכוונת לזה, לציין. לא, אני עם המסגרת, אני הכנסתי לאתר ההוא את אז תרשמי, אין בעיה, אז תרשמי, התקנת רשת יתושים, מידות 1.20 על 1.40, כולל מסגרת. אוקיי. זהו, הכל בסדר, אוקיי? אוקיי. לטעמי, אני חושב, עוד פעם, את תגידי שהוצאת, אז לא הוצאת, סתם, אני לא נותן לך כרגע ציון על התמחור, אני רק אומר, בגדול 400 שקל להחלפת רשת יתושים כולל מסגרת, זה קצת זול, בסדר? פינוי רשת קיימת, 50 שקל, סך הכל אלומיניום, 17,500 שקל. מצוין, סעיף האלומיניום נתן לי את המענה הזה, והוא בסדר גמור. אוקיי? למישהו שאלות על הרשת אלומיניום? על האלומיניום בכללותו? לא, אני רק מבינה שצריך באמת לפרט כל דבר לגורמים. אין דבר שהוא מובן מאליו. אמרתי את זה היום פעם חמישית, זו השישית. כלום לא מובן מאליו, אני לא יודע, לא הייתי שם. לא יודע על מה מדובר. אני חייב להבין מפה הכל. שאלה לי אלייך, קרן, הסכום הוא פיצוי או כינון? כינון, זה של רשות המיסים. יפה, תשובה, אוקיי. התשובה היא, הסכום הוא סכום כינון, על פי חוק נפגעים לפעולות איבה, אנחנו משלמים בנכס פרטי על פי ערך כינון. בינוי, תיקון קיר מסביב לתריסים עקב הפירוק והרכבה מחדש בחדר השינה, שפכטל בצבע 150 שקל,
תיקון קיר מסביב לתריס עקב הפירוק, התקנה מחדש בסלון ושפכטל בצבע, עוד 300 שקל, עוד 450 שקל. סבבה, אוקיי? זה בסדר גמור, אין פה משהו לא נכון, אוקיי? אבל קצת הייתי עושה את זה, תיקוני טיח, תיקוני שפכטל בצבע מסביב לחלונות, 5 מטר מרובע, 10 מטר מרובע, כפול 15 מטר מרובע, כפול 35, נותן לי את 450. הסכום בסדר, סבבה, אבל אין לי מטראז' פה, אין לי כלום. הכל פה קומפלטים כאילו. הייתי שמח שיהיה פה מטראז'. זה לא נכון. אני אומר את דעתי פשוט, איך אני רואה את זה, בסדר? זה לא נכון, זה בסדר גמור. מעולה. סך הכל, אוקיי, סך הכל בינוי 450, הערות וביאורים שהיא עבדה פה לא לפי דקל אלא לפי מדרג, אוקיי, ומחיר משני קבלנים מורשים ושמצרפים לחוות הדעת. זאת אומרת, היא גם קיבלה פה שתי הצעות מחיר וגם עשתה השוואה מול מה שנקרא מדרג, אוקיי, וזה בסדר גמור, ומשם היא הביאה את הסכומים. יש לה את המקורות שעליהם היא נשענת, אוקיי, ובזה סבבה. בואו נמשיך. מחירים כוללים מע"מ. הלאה, עשינו סכומים, והסכום הוא כאילו כולל מע"מ. אמרנו, אז בואו נעשה הפסקה, אני חיכיתי לזה, ואז אני חוזר רגע אחורה. אני בדוח הייתי רושם פה, סך הכל, זה 450 פלוס זה 17,950, תוספת מע"מ, סך הכל כולל מע"מ. נכון. בנייה לא עושים סכומים כוללים מע"מ, אין חיה כזו, אוקיי? מי שקיבל אי פעם הצעת מחיר, בשורה נפרדת את המע"מ ואז לחבר ביניהם. נכון. יעני לרשום פה, סך הכל נזק 17,950, תוספת מע"מ ככה וככה, סך הכל כולל מע"מ 19,000, בסדר? אבל המחירים פה הם כוללים מע"מ. אז תורידי, במבנה מע"מ תמיד מוסיפים, זה לא תחולה. רגע, בנקודה הזו, אלון, אני עשיתי גם דוח, ויש לי בו, מה שקשור בתחולה, הוא כולל מע"מ, כי כשנפגע תחולה, לדוגמה, פינת אוכל. תחולה אין בעיה, אני אמרתי. לא, אז אוקיי, אבל מה שנפגע במבנה זה לפני מע"מ, נכון? כאילו, אז בטבלה שאני עושה, שם יהיה מחיר לפני, זאת אומרת, מחיר, ואז את המע"מ, ואז את הסך הכל, ובתחולה למטה, זה כבר יהיה כולל המע"מ. נכון מאוד. אוקיי. ככה זה צריך להיות. כן, אוקיי, בסדר. בסדר? קרן, הבנת את ה... כן, בטח, כן, ברור. סבבה. הלאה. אוקיי, הסברים להערכה. בבדיקה נפגשתי עם המזמין שתיאר בפניי את נסיבות האירוע והציג את הנזקים. בבדיקה נוכחתי כי כתוצאה מהדף ניזוקו התריסים המדוברים. את עלות הנזקים מצאנו בסך ככה וככה כולל מע"מ. תוסיפי, פה את חייבת להוסיף את הכולל מע"מ. איפה היינו? באומדן נכלל מרכיב המע"מ. אציין כי חוות דעתי סוכמה ללא תיקון בהתאם לבקשת הניזוק וסכום הפיצוי סוכם בהתאם. סך הכל נכלל בחוות דעת זו כולל מע"מ מצוין. ככה קרן זה הרבה יותר ברור מאשר כמו לכתוב פה ושורה חדשה האומדן כולל מע"מ, סבבה? זה הרבה יותר ברור. סך הכל 17,900 ש"ח כולל מע"מ, מעולה. הסכומים הנקובים בדוח זה נכונים ליום הוצאתו, גורם הנזק פגיעות עדף, חוות דעתי סוכמה כי פיצוי מוסכם ללא תיקון, את עלות הנזקים מצאתי בסך 17,900 ש"ח כולל מע"מ. פה. רגע, זה כולל מע"מ, היא לא צריכה להוסיף מע"מ? היא אומרת ש-17,950 זה כולל מע"מ מבחינתה ואין לי בעיה, זה בסדר. אוקיי? אני לא מתווכח על הסכום. אני כרגע אומר אבל שזה צריך להיות ברור. אם זה הסיכום, אוקיי? אז הייתי עושה פה כותרת סיכום, לצורך העניין, ואז רושם את מה שרשמה פה, זה בסדר גמור. בסוף השורה התחתונה, כמו שהסתיים הדוח, וככה הוא צריך להסתיים, אוקיי?
את עלות תיקון הנזקים מצאנו בסך 17,950 ש"ח, כולל מע"מ. זהו, זה היה בסדר גמור, לוטה צילומים, הצעות מחיר בחשבון שכר טרחה, ובכבוד, בברכה ובכבוד רב, קרן שמאית רכוש ומעריכת הנזקים. סבבה לגמרי. קודם כל, בואו נתחיל במבנה של הדוח. המבנה מצוין, ככה צריך להיות בנוי דוח למס רכוש, אוקיי? קרן בחרה פה אירוע פשוט. קרן בחרה פה אירוע פשוט. נזק לחלונות. אין לנו יותר מדי סיפורים מה לספר פה. קשרנו בין הנזק בפועל, אוקיי, לאירוע פעולות האיבה, שהיו לנו שקראו פה, הבנו שניזוקו פה שתי חלונות, שתי תריסים. הייתי שואל שאלה, איך את יודעת שהלך פה המנוע החשמלי? היא אמרה? היא אמרה. אי אפשר, כתבתי שאחד לא עולה, אחד לא יורד. אבל התריסים עקומים, הם לא יכולים, אני צריכה לצרף דוח של טכנאי שבדק את זה. או דוח טכנאי, אוקיי? או אני תכף אענה לך שתי תשובות. אחד, אמרת שהתריסים עקומים. תריסים עקומים לא יעלו ולא ירדו, לא קשור למנוע. זה אחד. כשבאתי למקום והתריסים עקומים, לצורך העניין, בסדר? ואני לא יכול לבדוק את התריס, אני מפעיל את המנוע ידנית, שומע באוזן אם הוא עושה את הטק-טק, מנסה למשוך את התריס. הרי התריס עקום, הוא תפוס. אוקיי? אז אני אוכל באמצעות שמיעה, זה סוג של ויזואליות, לשמוע אם המנוע עושה את מנסה למשוך, עושה את הרעש שלו, או לא מגיב בכלל. זה אחד. שתיים, אני אגיד לך, שמנזקי הדף, מנוע חשמלי לא ניזוק. לא ניזוק מנוע חשמלי. אין סיבה שהוא ינזק. אוקיי? אם היה נזקי רסיסים, אולי רסיס פגע במנוע ושבר אותו, לא יודע מה עשה לו. מהדף, מנוע חשמלי לא ניזוק, בדרך כלל. אוקיי? עכשיו, אם לא היית רושמת מנוע חשמלי בכלל, לא היה קורה כלום. כי הסכום שרשמת הוא סכום לשדה תריס, תואם את השדה תריס, לצורך העניין. אוקיי? ואני לא צריך את המנוע פה. תריס של הגדול, השלוש, השתיים וחצי, שהוא 7.5 מטר מרובע, ב-13,000 שקל, זה סבבה של מחיר לתריס. בלי שום קשר לכל המסביב, סבבה? כן, אני אסדר את זה, אני אסדר לפי כל ההערות. אבל, האם את רוצה כן, נגיד שאת אומרת, שמע לא, יש לי בעיה עם המנועים החשמליים, אני לא יודע אם הם, לא יודעת כרגע אם הם תקינים או לא, אוקיי? והרי סיכמת את התביעה הזו ללא תיקון, כתב. נכון. הייתי מוסיף הערה בסוף, לציין כי עקב הואיל והתריסים עקומים לא ניתן היה לבדוק את המנועים החשמליים, קיימת סבירות נמוכה לנזק במנועים החשמליים, והיה והתגלה נזק נוסף, נעדכנכם בהמשך. נשאר דלת פתוחה. אוקיי? אני קורא, אני אומר, אוקיי, אני אשלם לניזוק עכשיו 19,000, אבל עוד יכול להיות מצב שאני צריך לשלם לו מנוע. נשארתי דלת פתוחה. לא נעלתי את עצמי, שאני צריך אחר כך להסביר למה פתאום אני עכשיו מוסיף מנוע. אוקיי? הייתי מוסיף פה בהערות. אוקיי? שבמעמד בדיקתנו לא, התריס לא עלה ולא ירד, כמו שציינת. אוקיי? אבל לא היה לי יכולת לבדוק את תקינות המנוע החשמלי. לאור האמור לעיל, חוות דעתנו אינה כוללת את הנזק למנוע, והיה ויגלו נזקים נוספים, נעדכנכם בהמשך. נקודה. השארתי פתח, ישאלו מחר, אני באמת הלך מנוע, נגיד, ואני החלטתי שהמנוע הזה שייך לאירוע, אני אוכל להוסיף את זה בלב שלם, ולא להסביר לאף אחד למה היה ככה ונהיה ככה. אוקיי? אבל לגמרי, אז גם את זה רשמנו, דיברנו עליו. אז אמרנו שהמבנה הדוח הוא בסדר גמור. דבר נוסף שקצת מפריע לי פה, במבנה, בהערכת הנזק, מה שנקרא, אוקיי? שאני רוצה לראות מכפלות. אני רוצה לראות מכפלות. זה הכל קומפלטים. קומפלט, תריס, קומפלט, תריס, קומפלט, עבודה, קומפלט, פירוק, קומפלט. זה כמובן, אמרנו, הפירוקים קודם וכו'. כנ"ל פה, תיקוני צבע, קומפלט. מה זה אחד? אוקיי? בסך הכל תרשמי פה. את רוצה להגיע ל-450. נגיד, שימי לב קרן, נגיד שאני עכשיו סגרתי עם הבן אדם שמגיע לו את ה-450 שקל האלה, בסדר?
אני לוקח 450 מחלק ל-35, הגעתי ל-12.8 מטר, אוקיי? לקחתי עכשיו, אז כתבתי תיקוני צבע מסביב לחלונות לאחר החלפת חלונות ונזקי ההדף, 13 מטר כפול 34 שווה 450. 13 כפול 34 שווה 442 שקל לצורך העניין. סבבה קרן? זאת אומרת, אני רוצה לראות שאת מבינה שבין זה לזה צריכה להיות פה מכפלה, לא אחד. אחד זה סטייל קומפלט, אוקיי? תריס גלילה זה המידות שלו, אחד יחידת תריס 13 מטר. למה לא לרשום פה 7.5? הרי יש לנו את המידות, יודעים פה את הכל, נכון? אז 3 כפול 2.5 זה השטח של השדה תריס, אוקיי? זה 7.5 מטר, אני אכפיל את זה אני לא יודע, 7.5 מטר, אם את רוצה להגיע ל-13,000, מחלק ל-7.5, נותן לי 1,730 שקל למטר, מחיר סביר בהחלט לתריס בגודל הזה, אז הייתי רושם פה 7.5 מטר כפול 1,730, והיה נותן לי פה לא 13,000 עגול, הוא היה נותן לי 13,175, זה לא משנה, נהפוך הוא אפילו, אני חושב שיותר הרגשה של כשאתה בא לשלם והמספרים הם לא עגולים, היא יותר מראה מהימנות לחוות הדעת. אוקיי? את מבינה את ההיגיון של מה שאמרתי? כן, ברור. אז אלה הערות היחידות שיש לי לתת לך. לגבי החוות דעת, כמו שאמרתי לכם, המבנה הוא פה חסר לך כותרת סיכומים או whatever, פה הייתי מציין קצת על התריסים מה שאמרתי, ובזה הסתיימה חוות הדעת, מצוין. הייתי כן מוסיף פה חתימה, אוקיי, חוות דעת לא חתומה היא לא חוות דעת, דרך אגב, לידיעה. אלון, אמרת שמבנה ללא טופס 4 לא מאושר בתביעה. נכון, לא מבנה ללא היתר. לא היתר. וקרן דיברה שהבית לא מאוכלס, יכול להיות שאין לו טופס 4 ואז יבטלו את התביעה? לא, יש טופס 4, זה בית ש... לא, שוב. אני שאלתי את השאלה בהתחלה בשביל להבין מהמבוא של קרן, אז היא התחילה וסיפרה קבלן, לא קבלן, אחרי זה לקחה אוויר וחזרה בה, וכל מה שאמרה עד אותו רגע מחקתי לי מהראש. קרן מדברת פה על דירת מגורים שטרם מאוכלסת. נקודה, בבעלות פרטית, אוקיי? במבנה בבני ברק בין 8 קומות, זה לא מבנה בלי היתר, ברור לך. אוקיי? אם אין לו, יש לו טופס 4 כרגע, זה לא רלוונטי, אבל בגדול, אוקיי? זה לא מבנה בעייתי שאני צריך לבדוק בו היתרים. אוקיי. זה לגבי זה. מה עוד רציתי לשאול אותך שאלה, קרן? רק שנייה. רגע, הכנתי לי פה שאלות. טוב, מה רציתי לשאול אותך? לא, אין לי מה לשאול. וואלה, אחלה דוח, סבבה לגמרי. זה דוח סבבה, זה דוח שמאות שמגיע למס רכוש, הוא משולם, אין איתו שום בעיה, הוא בנוי נכון, הוא ברור, הוא לא מסובך לקריאה, הוא לא מתחכם, הוא לא שולח אותך מקצה לקצה, לא. הוא מאוד זורם בהתאם לאיך שהוא אמור להיות בנוי, חוץ מהנושא של הפירוקים פה שדיברנו עליו, וזה בסדר גמור, והנושא של המע"מ, גם על זה דיברנו. ישונה. זהו, שאלות נוספות, משהו, מישהו? טוב, בואו ניקח עוד דוח. תודה. תודה קרן. תודה לכם. כל הכבוד. בהצלחה. כל הכבוד, כן. יאללה, של מירב. כל הכבוד. מירב אסולין, יאללה, מירב אסולין. אמרתם. איפה זה מירב אסולין? זה יכול להיות? אתה לשלוח את הדוח של קרן בבקשה? מה?